אלעד, תגיד, מה, כל בן אדם צריך שיטת תגמול בעסק? אז התשובה היא כן. וכשאני אומר את זה לבעלי עסקים, הם תמיד אומרים, טוב, קל מאוד לתגמל איש מחירות, אבל מה עושים לדוגמה עם מחסנאי? אז בואו אני אתן לכם דוגמה על מחסנאי, רק כדי שתבינו שלכל בן אדם אפשר לבנות שיטת תגמול, אם רק מבינים איך בנויה שיטת תגמול. הכל מתחיל בכלל בלהגדיר, לא במה אתה רוצה לתגמל אותו, אלא על מה אתה מודד אותו, מה הוא למעשה מייצר. מחסנאי מייצר הזמנות, אבל כמות ההזמנות שהוא מייצר לאו דווקא תלויה בו, אלא אם כן יש לו הרבה מאוד איחורים. אפשר לבדוק אותו על המהירות שבה יוצאת הזמנה, אבל אני מעדיף למדוד אותו לדוגמה על המלאי, על נכונות המלאי, על זה שאם יש לי חוסרים בהזמנות לדוגמה, אני מפסיד כסף על זה. לא תפקידו של המחסנאי, טעות. זה בטח שזה תפקידו של המחסנאי, לא של המנכ״ל ולא של מנהלת חשבונות, אלא דווקא של מי שאחראי על המלאי. למעשה המחסנאי הוא יודע הכי טוב מה גלגול המלאי, מתי מגיעים לארגז האחרון, ואם אתם תיתנו את זה בידיו להגיד לו, תקשיב, כל פעם שיש לך חוסר אנחנו מפסידים כסף, בוא נראה איך אנחנו מייצרים יותר הכנסות, אני לא רוצה שאף הזמנה תצא פה עם שורה מחוקה, אני אפילו עושה לזה גרף הפוך ומתגמל אותו, אני אומר, אם 5 הזמנות בחודש יצאו עם חוסר, הבונוס ירד בכך. אני נותן לך מראש כל חודש בונוס של 2,000 שקלים אם כל ההזמנות יצאו כמו שצריך. על 5 הזמנות שירדו זה 100 שקלים, על כל הזמנה מעבר לזה זה עוד 50 שקלים. הבונוס שלך, בוא תראה איך אתה שומר עליו. ואז תראו אותו נלחם. ואז אתם תראו אותו מנהל גם את המלאי בצורה נכונה. יותר מזה אני אגיד לכם, אתם תראו אותו פתאום כשחסר פריט, נגיד שעכשיו מישהו הזמין משהו בצבע חום, הוא פתאום מציע לו את זה בצבע בז' ומתקשר ואומר, תשמעו, נגמר החום, אבל בואו אני אביא לכם משהו אחר. אבל אם הוא ראש קטן ולא מתוגמל על זה, אז למה להתאמץ? זה גם יותר ליקוט בשבילו. כל מה שהוא צריך להגיד זה פשוט אין במלאי וביי. המחסני יודע יותר טוב מכם, יותר טוב מהאיש מחירות, יותר טוב מהפקידת הנהלת חשבונות, יותר טוב מהמנכ״ל, מהסמנכ״ל, יותר טוב מכולם. אבל כל מה שאני צריך זה לתגמל אותו על הדבר הזה. אז אם אני אבנה לו שיטת תגמול על נכונות המלאי, על תנועת המלאי, על מלאי מת, על זה שהזמנות יוצאות בלי חוסרים, פתאום אתם תראו איך אתם מוכרים יותר ובקלות, כי סך הכל תגמלתם את המחסנאי. מה זה סך הכל? המחסנאי הוא קו החזית שלכם להספקה של המוצר. אם לא תתגמלו אותו, לא עוזר כמה שיווק ומחירות אתם עושים, כש10% מהזמנות שלכם בכלל חסרות בפריטים, כי אין אותם במלאי. אז אותו מחסנאי פתאום ימציא שיטות מאוד יעילות, הוא ייקח את הארגז האחרון, יסמן עליו איקס עם טוש, וידע שכשמגיעים לארגז הזה הוא חייב להזמין שחס וחלילה לא ייפגע לו הבונוס. הוא כבר ימצא שיטות משלו והרבה יותר יעילות ממה שיכלתם לחשוב עליהם או מה שתוכנה יכולה לפתור. כל מה שאתם צריכים להבין זה שכולם צריכים להיות מתוגמלים כדי שכולם ייתנו כתף בעסק. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לתייג פה איזה חבר שכל הזמן אומר לכם שאי אפשר למדוד עובדים אצלו בעסק, שזה בלתי אפשרי למדוד את כולם, ואנחנו נלמד אותם שאפשר למדוד כל תפקיד בעסק. אתם מוזמנים לאתגר ולרשום פה איזה תפקידים לדעתכם אי אפשר למדוד בעסק, ואנחנו ביחד נמצא לכם פתרונות. תפסיקו להיות עצלנים, תפסיקו להיות קמצנים, תתחילו לתגמל את כולם, אתם תעשו הרבה יותר כסף. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.